היי חברים, היום נלמד איך אנחנו עושים את כל מה שקשור לשיתופים בקבוצות בפייסבוק. אז בואו ונתחיל. נכנסנו עכשיו לפייסבוק. אנחנו קודם כל נחפש קבוצות רלוונטיות ונרשום פה את המילה, לצורך הדוגמה, דרושים. כמובן אתם יכולים לרשום כל מילה כזו או אחרת שקשורה לעבודה, רק קבוצות שרלוונטיות לתחום שלנו, או דרושים, או הכנסה נוספת, או עבודה, או קבוצות של שיווק, כל מיני כאלה ואחרות. אנחנו נלחץ על דרושים, אחרי זה נלך להציג תוצאות נוספות עבור דרושים, ואז נלחץ על זה. פה נסנן, יש לנו סוג תוצאות, אנחנו יכולים לסנן או אנשים, או דפים, או מקומות, או קבוצות, אנחנו נסנן רק לקבוצות. ואז פה בקבוצות אנחנו נתחבר, יש פה כל מיני קבוצות כאלה ואחרים, דרושים ממעלה אדומים, מירושלים והסביבה, נעשה הצטרפות, אנחנו פה רואים שיש לנו 4,990 חברים. דרושים בדרום, אנחנו גם נצטרף, אנחנו רואים שיש לנו פה 11,126 איש בקבוצה. דרושים, קבוצה ציבורית, 4,539 חברים. דרושים דרושות במרכז, 3,000 חברים, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו נבקש להצטרף לכל החברות האלה. כמובן חשוב להצטרף רק לקבוצות רלוונטיות. דרושים הצעות במרכז, דרושים בירושלים, דרושים עובדים, 3,000, דרושים היום, דרושים חיפוש עבודה בחינם, 14,000 איש, דרושים מעסיקים, עובדים, גם 14,000 איש, דרושים בפייסבוק, 2,500 איש, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו נצטרף לכל הקבוצות הרלוונטיות שבאמת אנחנו יכולים לפרסם שם. אחרי שבאמת אישרו אותנו בכל הקבוצות האלה, אנחנו נלך למערכת copy message, שזו המערכת שלנו. קודם כל, למי שעדיין לא מחובר למערכת, צריך בעצם ממש להיכנס לדומיין ולעשות ממש לפי ההוראות, לתת לנו בסוף לשלוח אליי את ה-ID הזה, את השם הזה ואת המייל הזה. ברגע ששלחתם לי 1, 2 ו3 פרטים אלו, אני אוכל לחבר אתכם למערכת והיא תהיה חינמית עבורכם ותוכלו להשתמש בה בשמחה. פה אנחנו נכתוב בעצם מה שאנחנו רוצים לפרסם בכל הקבוצות. אז לצורך הדוגמה עכשיו אנחנו נכתוב ערב טוב לחברי קבוצת, אוטומטית, אם זה בסוגריים ושם, אוטומטית הוא שואב את שם הקבוצה והוא יפרסם לצורך הדוגמה ערב טוב לחברי קבוצת דרושים במרכז, או ערב טוב לחברי קבוצת דרושים בישראל, או ערב טוב לחברי קבוצת דרושים היום. פה אנחנו נכתוב מה שאנחנו רק רוצים. דרושים לעבודה מהבית בתחום התיירות. דרושים לעבודה מהבית בתחום התיירות. רווחים גבוהים לרציניים בלבד. כמובן שכל אחד יכול לכתוב פה מה שהוא רק רוצה, מה שרואות עיניו לנכון. פה אנחנו נלך לבק אופיס שלנו ונרד למטה, ויש לנו פה את דפי הנחיתה. אוקיי, אנחנו ניקח את הדף נחיתה הרצוי אלינו. כמובן פה אנחנו רואים שבאמת הוא שלנו, ואז בגלל שרשום פה את השם שלנו, כל מה שישלח פה יגיע רק אלינו. אנחנו ניקח את זה ונדביק את זה פה, נעשה פה מצב שליחה אוטומטי, אוקיי, ונתחיל לשלוח. אוטומטית זה ייכנס לכל הקבוצות ויתחיל לפרסם את זה עבורנו. אז כמו שאמרתי, אתם יכולים לראות את זה פה. ערב טוב לחברי קבוצת פרסום עסקים בחינם, פרסום חופשי לעסקים. דרושים לעבודה מהבית בתחום התיירות, רווחים גבוהים לרציניים בלבד. זהו. עכשיו, ייסגר, אני לא נוגע בכלום, ממש בכלום. ייסגר הדף הזה ויפתח דף עם קבוצה אחרת וימשיך לפרסם בכל הקבוצות הרלוונטיות שאנחנו רק רוצים. אנחנו יכולים תמיד להפסיק את זה. יש לכם שם בכל מקום שאתם רק רוצים, יש לכם צפייה בסרטון, כל עמוד שאתם רק רוצים, יש לכם צפייה בסרטון. יש פה נגיד קבוצה שאנחנו לא רוצים אותה, אז אנחנו נפרסם, אנחנו נלחץ עליה. אוקיי, ואז אנחנו נעשה פה
חסום מסומנים מכל הרשימות גם בעתיד, ועדכן. אוטומטית הקבוצה הזו נמחקה, וזה ימשיך לפרסם עבורנו בכל הקבוצות הרלוונטיות שאנחנו רק מבקשים. שוב, פה אנחנו יכולים לראות איך זה ממשיך לפרסם עבורנו. לבד. אוקיי, אז כמו שאמרתי, חשוב, בואו נעצור את זה לרגע. חשוב, התחברתם. אתם שולחים אליי את המספר הזה, ואת השם הזה, ואת המייל הזה. שלחו את זה אליי, אני אחבר אתכם כבר למערכת. יש לכם פה הסבר עם סרטונים מפורטים, איך בדיוק לעשות, מה לעשות, הכל מאלף עד תף. אז באמת תנצלו את המשאבים שאנחנו נותנים לכם, תשתמשו בהם כמובן רק לטובה, לא להתחבר ליותר מדי קבוצות לא רלוונטיות, תתחברו רק לקבוצות רלוונטיות, ואז בעצם תמשיכו לפרסם ולקדם מעלה. שיהיה לכם בהצלחה. כל שאלה כזו או אחרת אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר.